טעם של דג. חוקי המשחק, אנחנו עושים 104 יוצא אני, ומי שמפסיד טועם מאחד הקינקטים שהוא מוכר בעיניים סגורות. 104 יוצא אני. אמיתי. ואתה מנחש ואנחנו נגיד לך מה אתה. אתה יכול לפתוח עיניים. לא, אל תפתח עיניים. העיקר להביא לי סתירה. אתה יכול לפתוח עיניים. טעם של פג תוקף, כמו שוקולד. זה תה ירוק. הוא היה סוריאליסטי, זה יכול להיות עיניים. לא, תבלי. לא, תבלי. מה, זה לא טעים? לא. את רוצה להיות יפנית? אני. בבקשה. אני, טוב. לא את זה. נו, אל תגיד לו, תבחר מה שבחרת. בייב, אל תעצבן. בייב, באמת. כן, בייב, די, בייב. זה, כן, סופגניה? לא. זה היה... רוח אדמה סגול. אני... זה הולך טוב. רגע, הוא הספיק לי לא עושה את זה. זה הרבי. כמו פודינג כזה. צדקת! דינג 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 דינג! זה פודינג! דינג פודינג! אני גם רוצה לטעות. אני עוזב בלתי מנוצח. זה כמו... אני אגיד לך, בדיוק כמו מה זה. קרלוס. מכרת קרלוס? קרלו. קרלו. קרלוס זה הגרסה המקסיקנית. אני... טוב, עוד פעם. עוד פעם אם אתה יכול לעשות. את תעשי ככה ואנחנו נעשה ככה. 104 יוצא אני. הנה, איזה הפתעה. יואו. אוי, זה ממש דוחה. יש פה שינשו אפל. דם לבא. זה טוב. ניקו זה תפוק, זה בריא. כמה רטובה. בוא נזרוק שמות של דברים. תותי. אני. לא, נפלא. לא, תחליט. לא! תכתב מגילה תאכלי את זה. תאכלי את זה. תאכלי! מה הטעם של זה? חרא. נכון! אוי, זה נורא. הזוגי ג'ם, זה שווי. אני. לא, לא. אבל אני! אבל יופי, תנו לה. יחלק שם חרא. ניקי, זה לא מוסרי. מה הוא בעצם מוסר? פעם לא חשבתי. זה ממש כמו שוקולד חלב וחרדל. זה חריף. זה חריף. זה חריף זה לי. טעם של צ'ילי, וואו! מה? זה נראה לי גלאי אשכנזי זה. אני לא מרגיש כלום. אני. באמת. יא ביוס. היא תמיד זה דווקא טוב. מה זה? לא טעמת. מה זה? לא טעים? תה ירוק 2? לא, זה סוג של תה אחר. וואי, זה דוחה שזה טעם של דג. זה אני. אני. אוי לא. זה טעם של... ווסאבי. רגע, אני רוצה סושי קודם. אל תדחפי לי את זה לפה, אני יודע מה אתה תכנת לעשות. איך. יותר. וואי, אתה מוכר נראית. יואו, זה אדם שאהבתי את הילדות שלי. קיטקאט. תדאג. לא רוצה. למה? מי להמי? זה בטח בלון. בן שלך. זה תפוז. חוץ ברמה מטורפת, ניקול, איך בא לנו מנגו? מה זה טעים? נכון, רגע, יש לזה גלת גם אלה. פופלים בטעם לימון, יש לנו פה זוכה. פופלים בטעם לימון! זוכה. תודה שצפיתם, מקווים שנהניתם. ואם יש לכם עוד איזשהם בקשות וסרטונים, תכתבו לנו למטה, כי לנו מתחילים להיגמר הרעיונות, אז שיהיה לנו יום טוב, ביי! ביי. ביי, יוש. נו! תיקח אבל שנראה את הצגות, זה גם מדהים.
ויטמין. זה טעם של תפוח, ממש כאילו נוגסים בתפוח, זה לא תפוח מעודן או משהו. וואי, זה היה לי מה זה מגיע, אני יודעת למה. יש לזה טעם.